רציתי להודות לכן, נשים יקרות, מארגון יד לאה בארצות הברית, על היוזמה הברוכה שיזמתם לשלוח אלינו כל מיני חבילות של בגדים לטובת נשות האברכים שלנו. התרומה הזאת היא חשובה מאוד. יש לנו, ברוך השם, משפחות רבות של נשים שאין ביכולתם לרכוש בגדים יקרים בחנויות, ואתם שולחים לנו בגדים במצב טוב, מצוין, מגוון, מתאים גם למבוגרות, גם לצעירות, וככה אתם בהחלט תורמים לקהילה שלנו ועוזרים לנו, ועל כך אנחנו מאוד מאוד רוצים להודות לכם. זה תענוג לראות את האנשים מגיעות למחסן למחסן המחירות ומחפשות לעצמם סוודר יפה וחצאית יפה, וגם תוך כדי זה מדברות ביניהן וצוחקות ושמחות כמו כל האנשים בעולם, ואתן בהחלט מביאות את החיוך הזה לספטותינו. במיוחד אני מברכת אתכן על זה שאתם שולחים לנו כאן באזור חברון. כידוע לכם, אנחנו נמצאים במקום שהוא מקום מאוד חשוב ומרכזי בעניין של ההתנחלות בארץ ישראל, ההתיישבות בארץ ישראל. אם אתם עוקבים אחרי התקשורת, ודאי אתם יודעים שמצבנו לא כל כך שפיר, שמאיימים עלינו כל מיני גורמים מבחוץ ומבפנים, ואינם מעוניינים ביישוב שלנו, ולכן כל חיזוק וכל חיוך שאתם מחזקים אותנו, זה בהחלט תורם לנו, ועל כך תבורכו. ובזה גם אתם שותפים ליישוב היהודי בעיר האבות חברון.